אלזו בבקשה פרוילין ליאור, יש לך 12 דקות להיות שם. סליחה אדון בך, מה זה 12 דקות שם? זאת אומרת כאן, אני אומרת לו. כאן זה לא שם. זאת אומרת כאן, כאן זה בכלל. אלזו יא, כאן זה כאן. כמובן גבירתי הצעירה. והוא מחייך עליי עם פנים של סבא וקורץ. 12 דקות? זה הזמן שלוקח לקרוץ? כאן. ובכל זאת, לנו המוזיקאים, יש רק 12 צלילים. אלזו 12 זה המון גבירתי הצעירה. זה תלוי כמובן בטמפו. וואו, איזה כיף. יש לי תואר. ציפור שיר יפהפייה, נשמה תאורה, לנצח חופשיה. בשפע אהבה ואור לדרכנו מהירה. ובת קול בלב לוחשת, תודה על שהיית. ומצפה לפגישה מחודשת. זו טמפו, יא. רק שמונית לא תעבור פה בחיים. וחוץ מזה, אני לא יודעת אם אפילו שומעים אותי, או אם רואים אותי בכלל. כמו דני דין, שאמא סיפרה שהיה רואה ואינו נראה, עכשיו אני יודעת שללא היו סתם סיפורים, כי אחד הראשונים שפגשתי היה דני בעצמו, ואמרתי לו, היי דני, אתה בעצם כן נראה. הוא צחק, איזו שאלה. רק שדברים שרואים מכאן, לא רואים משם. היי אתם, מה אתם מצלמים? עכשיו נזכרתם? בטוח יש לכם אוטו, נכון? תראו, יש לנו 12 דקות. לפני שתספיקו לקרוץ, נהיה כבר בבית. כל מה שצריך נמצא בבית. ובכלל, דברים שרואים משם, לא רואים מכאן.